שלום וברכה. אז לרגל השמחה בבית משפחת דייביס והימי הולדת הקרבים של בובי וזיידי, נתבקשתי לדבר קצת על מה אפשר ללמוד מבובי וזיידי. אז כמובן לכל אחד יש רשימה עצמאית משלו. אני אדבר קצת על הדברים שעשו עליי רושם. דבר ראשון, בובי וזיידי בתור זוג, הייתי מגדיר אותם משהו אפילו מעל הטבע. בדרך כלל שזוג מתחתן עם השנים, הדברים קצת משתנים, מתרגלים אחד לשני. אצל בובי וזיידי הקשר רק מתחזק, והם תמיד מתנהגים אחד עם השני כאילו שהם התחתנו אתמול. זה משהו מאוד מאוד מיוחד. באמת רואים איך שמוסד הנישואים קדוש, ושאסור לזלזל בזה, ואיך שאישה צריכה להתנהג עם בעלה, ויותר מזה איך בעל צריך להתנהג עם אשתו. אז הייתי רוצה לתת טיפ קטן לכל הבעלים במשפחתנו, אל תהיו צודקים, תהיו חכמים. ורש"י במקום אומר, תמיד תעשה מה שאשתך מבקשת. אוקיי. הכנסת אורחים אצל בובי וזיידי זה לא סתם הכנסת אורחים, כי יש דגש מאוד חזק על לתת לאורח הרגשה שהוא רצוי וחלק מהמשפחה. אצל בובי אנחנו רואים הרבה הרבה חוכמת חיים לטווח ארוך, תמיד עם עצה טובה, ודגש מאוד מיוחד על לימוד אומנויות שיכולים לעזור אחר כך בפרנסה, אם זה בבישול, בהוראה, בתפירה, בלימוד לשחות, כל הדברים מאוד חשובים. דרך אגב, בובי וזיידי גם אימצו כל מיני אנשים שעברו דברים מאוד קשים, שחיו אצלנו בבית לתקופות ארוכות, וזה בנוסף לדברים אחרים שהם היו צריכים להתעסק איתם. אצל זיידי אנחנו רואים המון המון דברים שרובם אנחנו יודעים, חלק מה... אנחנו גם לא נדע אף פעם. יודעים שהוא הסיע את העברים בימי רביעי במשך תקופה של איזה 40 שנה, וקובע עיתים לתורה ותמיד עם ספר ביד. אבל יש שני דברים שזיידי ממש חזק אצלו, וזה, הייתי אומר, התחשבות באחרים, ולתת לבן אדם השני להרגיש טוב עם עצמו, שלא על מנת לקבל פרס, רק לתת הרגשה טובה לבן אדם אחר ולהתחשב. הדבר השני זה הראייה של האור והחיובי, גם כשהמצב חשוך, כל כך קל לצלול לתוך החושך, וזיידי תמיד נאחז ב... חיובי ובאור. אני זוכר שפעם הלכתי איתו ומישהו לא התנהג אלינו בצורה יפה, וזיידי יצא מגדרו להיות נחמד אליו. ואחרי זה כששאלתי אותו על זה, זה היה ברור לזיידי כשמש שהבן אדם מתנהג ככה, כי הוא לא קיבל את החינוך שהוא היה צריך בבית. זיידי גם מאוד אוהב לקיים את מצוות בכל דרכיך דאהו. כשהוא מתמתח אז הוא מוסיף בכל עצמותיי תאמרנה, וכשהוא חוזר ובובי שואלת אותו אם היה דור, אז הוא אומר לה באנגלית נו מייל, ומוסיף חסדים טובים. וגם כשזיידי מתעטש אז הוא בוחר את ההזדמנות לקדש שמיים בשביל עצמו ולסובבים אותו, ולהזכיר לעצמו שהוא צריך להיות צנוע עם אלוקיך והצנע לכת עם אלוקיך. אז היום הייתי באמת רוצה קצת להחזיר לזיידי, תמיד שאני מתקשר כל שבוע לקבל חיזוק ועידוד שנותנים לי דחיפה קדימה, אני אומר אבא, והוא צועק איס בכל כזה התלהבות. אז באמת,
אני רוצה להגיד לכם שזיידי הוא המלאך הפרטי שלי, אבל אני באמת חושב שהוא המלאך של כולנו. ורציתי לאחל לו המון בריאות, תוספת בריאות ותוספת אריכות ימים. And Abba, please remember that we all love you very much.